רגע. רץ. רולאפ. רולאפ אומרים אבא? דודה ז'ני. אבא. דודה ז'ני, אנחנו מאחלים לך ליום הולדת ה-80 שלך הרבה בריאות ונחת מהילדים והנכדים, ואנחנו כהרגלנו נורא נורא אוהבים אותך ורוצים להיות תמיד בקרבתך, ובריאות. ויחד עם זה אולי יש לך איזה חתיכת לקרדה בתיק, אז זה בכלל יהיה בסדר. ואז נחגוג את זה הלאה, ולזכר הימים הטובים שנסענו לטייל ונהנינו יחד. ותמשיכי ליהנות מהילדים שלך ומאיתן, ואנחנו נהנים ממך, אוהבים אותך עם הרבה בריאות ואושר. אמא. אחותי היקרה, שאני מאוד אוהבת, הרבה מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות ואושר, הרבה נחת, ואני מאחלת לך כל טוב, ושתוכלי להמשיך לעבוד עד כמה שאת יכולה ולעשות חיים. אוהבים אותך מאוד מאוד. לגבי הלקרדה שנפתלי הזכיר, אז תספרי לילדים שלך על מעשיית הלקרדה בטיול לטורקיה, שנהנינו מאוד איתך ועם דוד ז"ל, והיה לנו טיול מאוד מענה. אז תספרי להם שיצחקו קצת, כי אנחנו פה התגלגלנו מצחוק שדיברנו על זה. וזהו, שיהיה לך רק טוב, תהני עכשיו עם הילדים, תחגגו ויהיה לכם כיף. להתראות. מזל טוב ממשפחת כנר, סבתא דודה ז'ני, אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. בריאות ואושר. ביי.